והפעם במה בקרטון, HP Omen 17 אינץ' ללפטופ גיימינג של HP. אם אתם זוכרים את השידור החי שעשינו מזמן משם, כי המחשבים מושקו לפני בערך חודש ומשהו בעולם, ומושקו בארץ לפני כשבוע וחצי, שבועיים אני חושב, ועכשיו הם ככה כבר זמינים בחנויות, הם הגיעו אלינו. אוקיי, אז מה מקבלים באריזה? יש פה, טוב, יש שניים משום מה, אתם רואים, יש פה את התמונה הזאת, ומצד השני יש פשוט אינפורמציה על המחשב. אני תוהה, מקבלים את זה גם, כאילו, גם לקוחות. כן, מידע, תנאי שימוש, תיאור מוצר. זה רעיון מאוד יצירתי איך ככה להכניס את האינפורמציה הזאת. כי יבואן ישראלי מחויב לצרף איזשהו מידע בעברית, ומה זה פה? יש פה ברוסית, ובטח זה בערבית. כן, מחויב לצרף מידע בשפות המקומיות. זה הוראות של, לא יודע, איזשהו משרד ממשלתי פה. אז מה שקורה שהם צריכים למצוא איזושהי דרך לעשות את זה, בדרך כלל עושים חוברת נוראית מכוערת. פה הם עשו ממש יפה. וואו, זה כבד. אוקיי, זה המחשב. זה כאילו לפטופ, אבל הוא כל כך כבד כבר ככה, בלי הספה כוח. אני לא יודע מי ישתמש בו כמחשב נייד. ג'יזוס! משקל! אוקיי. נאה ביותר. זה המחשב. טוב, אתם כבר רואים שמדובר פה בסדרת גיימינג. זאת אומרת, הסדרה היא הרבה יותר מפוארת ואיכותית, ומכלל כל מיני פיצ'רים שמן הסתם לא תמצאו במחשבי, בלפטופ רגיל או גם לא מחשב רגיל. למשל, אתם רואים אפילו המקשים, ה-WASD, הם צבועים, כי זה מקשי תנועה הרי בכל המשחקים האלה. אני חושב שהם גם מוארים, בוא נדליק אותו, יש לו בטריה. כן, כל המקשים מוארים. למסך 17.3, אני לא יודע אם הוא 4K או לא, אבל אנחנו נבדוק את זה. כי בדרך כלל 17 אינץ' הם ברזולוציה קצת יותר גבוהה. עכשיו, הוא מגיע עם i7-7700HQ, יש לו GeForce GTX 1070, 8 ג'יגה רם בפנים, 16 ג'יגה רם, חצי טרה SSD וטרה שרדיס רגיל. ותשמעו, הדבר הזה כבד, כמו ששום דבר אחר לא היה לי כבד, אבל כאילו זה מחשב שלם, עם כל מה שצריך. אתם רואים פה אחורה פתחי עברור, ממש נראה כמו רכב ספורט כזה, איזה יופי. אוקיי, אז איזה חיבורים יש עליו? אז להבדיל מנגיד מלפטופים רגילים, שבהם זה אוזניות ומיקרופון קומבו, זה חיבור אחד, כאן הם יודעים שאנשים השתמשו באוזניות גיימינג, שלהם יש מיקרופון ואוזניות בנפרד, זאת אומרת שני פלאגים שונים. אז זה שניים נפרדים, יש פה USB-C, יש כאן עוד USB-3 סופר ספיד, זה השקעים, שקדום יפה, חיבור רשת פיזי, HDMI, מיני דיספלי פורט, בצד שני עוד שני שקעי USB. אוקיי, אז למה יש HDMI אם יש דיספלי פורט? כי המחשב הזה הוא VR-Ready, הוא מיועד לעבוד עם משקפי VR, לפחות אני חושב שהוא אמור לעבוד איתם. בטכנית יש לו את הנתונים הדרושים, אנחנו נבדוק את זה עם הריפט שלי פה. אז שזה משאירים את השקע HDMI בגודל מלא, כי אי אפשר להשתמש במטעמים עם כל ה-VR הזה. אוקיי, אז זה המחשב, אנחנו נבדוק, אני אישית אבדוק אותו, כי הדבר הזה מגניב לאללה. בואו נראה מה עוד יש באריזה. אוי, זמן לא הרמתי מחשב כל כך כבד. גם בטח הספה כוח, אני מניח עוד לפני שפתחתי את הקופסה שזה יהיה ספה כוח גדול, כי מחשב גיימינג צריך הרבה מאוד חשמל, ואני צודק לגמרי. זה הספה כוח. כאילו, אני לא יודע, זה קצת מוציא את הפואנטה של מחשב נייד, כשיש לבנה כזאת גדולה, זה כאילו של מצלמות קולנוע, הבריקים האלה. זה ועוד, תראו אותם ביחד. אוקיי. זה נקרא מחשב נייד. אני לא יודע, זה לא נייד כל כך. זה בגודל של, זה לא בגודל של דסקטופ, זה בטוח, זה גם לא המשקל של דסקטופ. זה גדול, זה 230 וואט. לסבר את האוזן, לפטופ רגיל זה באזור ה-19 וואט בערך, 19 וואט? 18 וולט. לא יודע, כי זה הספק מאוד נמוך, לא יותר מ-60 וואט. לא יותר מזה. אין צורך. מחשבים לא צורכים הרבה אנרגיה, זה צורך הרבה אנרגיה. נראה באמת כמה בטריה פה מחזיקה בזמן משחק. אוקיי, אז זה HP Omen 17, דגם חדש לגמרי שרק הגיע לארץ. הוא לא מעט, אני לא יודע את מחירו עדיין, אבל אני מבטיח לכם שהוא לא זול.
לפחות 6-7 אלף שקל לדעתי, אבל יש פה חומרה מאוד מאוד חזקה. אז אנחנו ננסה אותו, נבדוק אותו, נחזור לכם עם סקירת וידאו מלאה. אז לעוד סקירות חדשות והשוואות מארץ ועולם, תעשו סאבסקרייב כאן למטה.